עכשיו בדיגיטל של 103 FM בן וינון בקיצור אחת יש אנשים שהם, אתה יודע, עם ספרי תורה מהלכים, הידע שלהם בתורה הוא כל כך גדול, שהם הולכים, אתה אומר, וואו, איזה אובדן. אני זוכר כשלאבדיל, אבא שלי נפטר, אבא שלי היה איש ספר, היה קורא המון, הייתה לו ספרייה מאוד גדולה, ואיפה אני לעומתו, כן? בדיוק, אז מי אבא שלך האמיתי? וכאילו, כשהוא הלך לעולמו, אתה יודע, הסתכלתי על הספרייה ואמרתי, אין לזה תחליף, כאילו, אין לזה תחליף. זה לא, זה אנשים שהולכים, כשבן אדם כזה הולך, אתה אומר, וואו, איזה, אתה מבין עכשיו, הולך רב כזה גדול, כל כך הרבה ידע, כל כך הרבה מסירות, כל כך הרבה השפעה על אנשים, אז זה אובדן גדול, זה אובדן גדול. הדבר היחיד שאני כן יכול להגיד לך לנחמה, החיים נמשכים והמחליפים נמצאים. איכשהו קורים דברים, ופתאום אתה בעוד 20 שנה ימות גדול דור אחר, או רב אחר, או מנהיג מהצד השני אחר. לא, לא מדויק, המציאות משתנה. המציאות משתנה, כי פעם כשהיה גדול דור, אז היה ברור שכולם שרים למרותו, והיום... איך קורה לזה אבישי בן חיים התפרקות המרנים לדעתי כלומר זה הולך ומתפצל גם אחרי הרב דרוקמן הציונות הדתית לדעתי אני לא רואה מישהו לפחות אני לא מכיר מישהו שמרכז תחתיו בעצם איזה סוג של קונצנזוס כזה בציונות הדתית זה נכון גם לחרדים קורה פה משהו קורה משהו זה גם אוכלוסיות שגדלות זה משתנה לא, אני דיברתי יותר כללית, לא נכנסתי עכשיו לדרוקמן, שם אתה מבין יותר ממני. יותר כללית, שאתה רואה ממעוף הציפור ברמה ההיסטורית, בסוף כל תקופה מקבלת את המנהיגים שלה, את הצרכים שלה, כמו שאתה אומר, הדבר עצמו משתנה, הצורה, הגודל משתנה, האוכלוסייה משתנה, העידן משתנה. שתיים. אני גם צייצתי אתמול נגד היציאות האלה של סטרוק ואיך קוראים לו. רוטמן, וגם אני הצטרפתי קצת לזה, כי הצבן אותי שמדברים, גם כי אתמול כשדיברנו איתו ראית שהתפלאתי שהוא אמר זה גישה שאני לא אוהב מה שהוא הביע, זה ליברטניות כזאת, שכל אחד יעשה מה שהוא רוצה, והמדינה לא מתערבת, אבל צריך להגיד שהצלחתם עוד פעם להוציא דברים מהקשרם, כן? ועוד פעם לעשות סלט, כן? וזה יפה, זה יפה, כי רוטמן מה הוא אמר? כשהוא דיבר אצל קלמן וליברמן הם בניגוד אליי, אני אמרתי לו, מה, יהיה אפשר לעשות חנויות שאין כניסה ליהודים? זה מה שאמרתי לו זה, אז הוא אמר, כן. אצלם הם כמובן שאלו אותו על אין כניסה להומואים, אז הוא אמר, כן. אז מה התקשורת עשתה? ישר לקחה את זה שלא תהיה כניסה להומואים. באותו משפט הוא אומר להם, אני אהיה הראשון שאחרים את החנות הזאת. כן, הוא אומר להם, אני אהיה הראשון שאחרים את החנות, אבל זה כבר לא משנה. ברגע שאמרת הומואים, הסוסים ברחו מהאורווה, זה כאילו נס חנוכה. באותה שנייה, כן? באותה שנייה, בום, אמרת, אין כניסה להומואים, בום, זה כבר יצא משליטה, אתה. וגם סטרוק, בוא אני אקריא לך את החוק, בוא אני אקריא לך מה החוק, ותגיד לי אם אתה, אם נראה לך, הגיע אליי החוק, זה פרסום ראשון שלי, כן? הרופא רשאי שלא לתת טיפול רפואי לבקשת המטופל, אם הבקשה מנוגדת לעמדתו המקצועית, למצפונו או לאמונתו. בנסיבות אלו, הרופא יפנה את המטופל במידת האפשר לרופא מתאים אחר. מה הבעיה? טוב, אם בסוף כל האירוע הזה יוצא שאנחנו הוצאנו את הדברים מהקשרם, אתה כנראה קצת באופסייד, טיפ-טיפה. אמרתי לך את זה גם אתמול. לא, אתה לא חייב להתאבד על כל נושא. יש נושאים שזה פשוט, כאילו להיכנס להגן על נועם, בהקשרים של הוויכוחים שהיו פה אתמול, אפילו נתניהו, אפילו הוא... לא עושה את זה. אפילו הוא פרסם אתמול פעמיים באופן חריג. בהתחלה הכחשה כתובה ואחר כך הכחשה מצולמת. ולגבי אורית סטרוק, אני מסכים איתך שהיא באמת התכוונה לסוג הטיפול. הבעיה היא שזה אבא ואימא של המדרון החלקלק, זה אבא ואימא של הנרמול. אחרי הטיפול זה להפנות אותו במידת האפשר ואם אי אפשר... הנוסח שקראתי לך מקובל עליך? אינון, לא. אנחנו מתעסקים בקואליציה שנבחרה על נושא המשילות, ובמקום זה הולכת להתחרדות, ולהפוך אותנו בעצם לסניף של איראן. שלוש. אני יודע אם אפשר לתאר למי שלא מכיר את זה, את האהבה הגדולה של תלמיד לרב, את האובדן הגדול, וזה בוקר קשה באמת בציבור, כיוון שאני איבדתי אתמול... איבדתי כתובת לדילמות,
לחששות, להתייעצות, איבדתי כתפיים, לקבל החלטות משמעותיות מאוד ציבורית שלא חשבתי, ואני עדיין לא חושב שלי, הקטן, יש כתפיים לקבל. והבית של הרב היה מוקד של עלייה לרגל, שעות, שעות, שעות של דיונים, מתי שרק צריך, בשעות לילה מאוחרת, דיונים קצרים ודיונים ארוכים בנושא כזה ובנושא אחר, בפורום כזה ובפורום אחר. אני באמת לא יודע להגיד איך לקבל עכשיו החלטות בלי הכתובת הזאת, בלי הפרספקטיבה. אני לא יודע להגיד לך בוקר, שוב, איך אני ממלא, זה חלל אדיר, אני חושב, וכל אחד חש אותו במקום שלו, אני שואל את עצמי, אבל איך אני ממשיך מחר? לאן אני הולך כדי להתייעץ, כדי להתלבט, כדי לפרוק, כדי לקבל חיבוק טוב וחיזוק טוב? התוכנית המלאה של ינון מגל ובן כספית. הלו. עכשיו באתר וביישומון של 103 FM. אוקיי. ובאפליקציות הפודקאסטים המובילות. תתרגלו.